בזמן שאתה תנקה לו את החדר, אני אקרא לו לפה לראות איזה משהו, ואז אתה עם השואב הזה תשאב את כל החלקים של המגילה. זה השואב הכי טוב שהיה להם בחנות. זה שואב עם יכולת יניקה ציקלונית של 20,000 PI לדקה. אבל רגע, מני, זה לא זה שהוא אמר לך בחנות לא לשאוב איתו חלקים גדולים, למה הוא עדין? בסדר, מה, אתה לוקח אותו כבד. אתה יודע איך אבא ואמא עומדים להסתבך אם יגלו שגנבו להם את החלקים? וואי, להסתבך רציני. אתה רואה? ננסה לעשות משהו. תקשיב, בוא תספר את הסיפור. בוא נראה אם יש בכלל משנה מתאימה. אסה, כן. הפרפר נכנס לרשת. אני הולכת לרב רימון, לבקש שילמד אותנו. אתה בא? תקשיב, יש לנו פה הזדמנות לנסות להציל את החלקים. אתה לא חושב שאבא ואמא ישמחו אם נצליח? נצליח, הם בכלל יודעים את זה. אז סוחרת החמור להוליכה בהר והוליכה בבקעה. אם החליקה, פטור, ואם מוחמה, חייב. להוליכה בבקעה והוליכה בהר, אם החליקה, חייב, ואם מוחמה, פטור. אם מחמת המעלה, חייב. זהו המשך של המשנה הקודמת שלמדנו, שעוסקת בענייני סוחר ומשכיר. גם במקרה הזה מדובר על אדם ששכר חמור, והוא שינה מהתנאים, והחמור מת. אבל הפעם אנחנו יודעים בדיוק מה גרם לנזק. עכשיו, יש דבר שצריך לדעת, כשאדם משכיר חפץ, הוא יודע שיכול לקרות משהו, הוא תמיד לוקח סיכון. השאלה היא איזה סיכון הוא מוכן לקחת, ואיזה סיכון הוא לא מוכן לקחת. למשל, אם אדם לוקח רכב לטיול ג'יפים, אז המשכיר יודע מראש שזה לא ייסע במקום הכי רגוע, זה יעלה וירד, ואלה התנאים שהוא הסכים להם. ואם אדם סוחר מכונית רגילה, אז הוא יודע שהתנאי הוא שאסור לו לנסוע איתה בדרכים שמתאימות רק לג'יפים. מצוין. מה המקרה הראשון? יש פה מקרה ראשי. הסוחר את החמור להוליכה בהר והוליכה בבקעה, ואז יש פה מקרים מתפצלים, עם החליקה ועם מוחמה. יפה מאוד. מדובר על מקרה שבו מי שהזכיר את החמור היה לו תנאי. הוא אמר, אתה יכול לקחת את החמור רק בהר. והסוחר לקח את החמור בבקעה. הוא שינה מהתנאי. ומה קרה? פתאום החמור החליק ומת. והדין הוא שהסוחר פטור. למה? הרי הוא שינה מהתנאים של ההשכרה. אמנם הוא שינה מהתנאים, אבל הנזק נגרם כתוצאה מהחלקה. החלקה זה סיכון שהמשכיר הסכים לקחת. אם המשכיר אמר שאפשר לקחת את החמור בהר, בהר יש הרבה יותר סיכוי להחליק מאשר בבקעה. זה אומר שהמשכיר קיבל על עצמו, הסכים לתנאי של סיכון של החלקה. ולכן, כיוון שהוא לקח אותו בבקעה, הוא הוריד את הסיכון. ואם כך, למרות שהוא שינה מהתנאים, הוא פטור מלשלם, כי הוא לא הוסיף שום סיכון. ומה המקרה הבא? עם מוחמה. נכון, הסוחר היה אמור לקחת את החמור להר. בדרך כלל בהר מזג האוויר יותר קריר. הוא לא לקח אותו להר, הוא החליט ללכת איתו בבקעה. ושם יותר חם, והחמור מת בגלל החום. אז הדין הוא חייב. נכון, במקרה הזה הסוחר חייב לשלם על החמור, כי המשכיר הסכים אולי לקחת על עצמו סיכון של החלקה, אבל לא סיכון של חמור שמתחמם, ולכן הוא חייב אם החמור מת בגלל החום. כנראה זה חמור שרגיש לחום. מה, זה כמו שמכונית רגילה, לא יכולה לנסוע בדרכים של ג'יפים. אחי, כן, שלום. באת להחזיר את המכונה? תגיד לי, אתה אומר שזה השואב הכי טוב שלך, נראה אתה מסתלבט עלינו חבל על הזמן. זה גרוטה רצינית, איך שהתחלנו לעבוד הוא התקלקל. אני מדבר, זה השואב הכי טוב שיש לנו בחנות. תן לי רגע לראות. אני רואה פה סימנים של שחיקה. יכול להיות ששאבתם חלקים גדולים? חלקים גדולים, מה פתאום? תראה, יש פה סימנים ברורים שהשואב התקלקל בגלל עומס יתר. האמת שמני, אולי שאבנו חלקים קצת גדולים. שקט!
תראה, אדוני, השואב הזה מוזכר בתנאים ברורים. אם עברת על התנאים, אתה צריך לשלם על הנזק. התנאים, תגיד לי, מה אתה עושה סיפור? אז יכול להיות ששאבנו חלקים קצת גדולים. בסדר, השואב הזה מקולקל, ואתה מנסה להפיל את זה עלינו. אדוני, אין צורך להתעצבן, זהו שואב מצוין, והוא מוזכר בתנאים ברורים, ולכן חתמת על החוזה. תנאים, עוד פעם תנאים. אתה יודע מה? אני על השואב הזה, אני לא משלם, מה תעשה לי? אם אתה לא מוכן לשלם, יש לנו עורכי דין שיוכלו לטפל בעניין. מה, אתה מאיים עליי? בני, בוא שנייה. אתה מאיים עליי? בני! אתה מאיים עליי? מה אתה עושה עכשיו באיזה עניין כזה הוא גדול? מנסה לעשות לנו סיבוב, אתה לא רואה? בוא נלך לעזה ונסגור את העניין הזה כבר. עם הכסף שנקבל ממנו נשלם ולא נרגיש אפילו. יש לך מזל שתפסת אותי ביום טוב. כמה אתה רוצה על הנזק? 7,000 שקל. תביא לו 7,000. המקרה השני נראה לי אותו דבר, רק ההפך. נכון מאוד. מדובר במקרה שהזכירו חמור שהוא רגיל לחום, אבל הוא לא יודע ללכת בהר. והתנאי היה, תיקח אותו בבקעה. כלומר, המשכיר לקח על עצמו סיכון של התחממות. הוא לא לקח על עצמו סיכון של החלקה. והסוחר התחכם, ובכל אופן לקח את החמור בהר. אז הדין הוא חייב. הרי הוא שינה מהתנאים. כי ברור שהחמור מת, כי הוא לא רגיל ללכת בהר. נכון, כמו שאמרנו, המשכיר לא הסכים לקחת את הסיכון של החלקה, אלא רק את הסיכון של התחממות. ולכן אם החמור יתחמם, הוא פטור, כי המשכיר לקח על עצמו את הסיכון שהחמור יתחמם. ואם הוא יתחמם בהר, בטח שהוא היה מתחמם בבקעה. מצוין. ומה זה המקרה האחרון, אם מחמת המעלה חייב? פה מדובר על מקרה שהחמור באמת מת מחום, אבל בגלל המאמץ הגדול לטפס בהר. רגע, אמרנו שאם התנאי היה ללכת בבקעה והחמור מת, אז הוא פטור, כי המשכיר לקח עליו את הסיכון של התחממות. וואו, אתה צודק, זה באמת מורכב. יש שני מקרים שבהם החמור יכול למות מחום. מקרה אחד זה בגלל החום בחוץ. מקרה שני זה בגלל המאמץ שהוא עשה. המשכיר קיבל על עצמו את הסיכון שהוא ימות בגלל חום בחוץ. הוא לא קיבל על עצמו את הסיכון שהוא ימות בגלל המאמץ, ובגלל שהסוחר גרם לו להתאמץ ולעלות בהר, ולכן הוא מת מחום, לכן הוא חייב לשלם, כי את הסיכון הזה המשכיר לא קיבל. אוקיי, אז במשנה מדובר על מישהו ששכר חמור, והוא שינה מהתנאים של ההשכרה והחמור מת. ואז יש את השאלה אם החמור מת בגלל שהוא שינה מהתנאים. אז זה כנראה קשור לשואב כשהשיפוצניקים האלה שכרו. אתה אמרת שהם שאבו עם זה חלקים גדולים. כנראה בגלל זה התקלקל. וזה גם בטח קשור למקרה שהחמור מת בגלל השינוי בתנאים. זה אשמתם. הם שינו בתנאים, ובגלל זה המכונה לא עבדה טוב. נכון, אז הם חייבים, הם צריכים לשלם על הנזק. המשנה הותאמה בהצלחה. זה החלק שאני הכי אוהבת, תחזיק חזק. 5 שניות של פיגור. לא יודע, אבל נראה לי שהוא יודע מה הוא עושה. יאללה. אבל אני הבטחתי לאשתך שאנחנו ננקה לך היום את החדר עבודה. כן, אבל זה לא זמן טוב עכשיו, נכון? אז מחר, תודה. בואנה נועם, המכונה הזאת פשוט מגניבה.
באמת ניסה לקנות את החלקים. ואתה עצרת אותו. תגיד, אתה קולט? בוא נלך לראות מה הולך בבית. מה המצב שם? החלקים! הם לא פה! אוף, חשבתי שהצלנו אותם. איזה באסה. אוף. או, הנה אתם, כבר התחלתי לדאוג. מה, הכל בסדר? כן, הכל בסדר. רגע, ומה איתכם? הכל בסדר? ברוך השם. והכל בסדר, כן? כן, משהו אמור להיות לא בסדר. לא, סתם, נגיד החלקים של המגילה. הכל בסדר איתם? יש סיבה שמשהו יהיה לא בסדר עם החלקים של המגילה? אף אחד לא לקח אותם? למה שמישהו ייקח אותם? החלקים של המגילה בכספת. אתם בטוחים שהכל בסדר? הכל מצוין, הכל בסדר. טוב, אז יאללה, לכו ליטול ידיים, אנחנו רוצים לאכול. מתי אגיד לך שיש לנו בעיה? מה הבעיה? לפי מה שראינו, מני והמורדי האלה רוצים לגנוב את החלקים של המגילה, נכון? נו. ובגלל שחזרנו אחורה בזמן ועצרנו אותם, אבא ואמא לא יודעים מזה. אוקיי. אז אני מתאר לעצמי שהם יבואו מחר וינסו לגנוב את החלקים של המגילה. נשמע הגיוני. ורק אנחנו יודעים מזה. וואלה. אז בוא נלך לספר לאבא ואמא, נגיד להם. נספר מה? שחזרנו אחורה בזמן ועצרנו אותם ובגלל זה הם לא יודעים מזה? טוב, בעצם אי אפשר לספר להם. הסתבכנו. אבל תקשיב רגע, נועם. אם לא היה לנו את המכונה, אז המני ומורדי האלה היו צריכים כבר מזמן לגנוב את החלקים. אז קודם כל, הצלנו את החלקים. עכשיו נשאר לחשוב איך מזרים את ההורים. אני יודע, אסה, אני יודע, אל תדאג, מחר הכל מבטיח אצלך. כן, אני יודע, אל תדאג, הכל בשליטה. איך יכולת לפשל ככה? איך? כמה זמן לוקח לשאוב כמה חלקים? 3 דקות לבד בחדר נתתי לך. אני אומר לך, המכונה היא כל הזמן כבתה, מה אתה רוצה ממני? מה כבתה? זו המכונה הכי טובה שהייתה להם. מני, אני אומר לך שזה כאילו מישהו קיבה אותה בכוונה. מה קיבה? מי קיבה? אין לי זמן לדמיונות שלך, אנחנו צריכים עד מחר להביא לאסה את החלקים האלה. אני יודע, אני אומר לך שקיבו. שקט! אני צריך עכשיו לחשוב על תוכנית חדשה, חלופית. יש לי תוכנית... פצצתית. כן, פצצתית. אמרו לי נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון, ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דף